זה תוך הבניין עדיין. זה תוך הבניין. כך נראה מבנה לשימור בבירה. אבל לכאן נחזור בהמשך. ברוכים הבאים ליפו 23. האתר החדש של בצלאל במרכז ירושלים בבניין הדואר הישן. בחלל הענק מעל 1,000 מטרים רבועים המשמשים לתערוכות ולסטודנטים לתואר שני של האקדמיה לאומנות העיצוב. איכותם של מרכזי הערים זה בעצם איכותם של הערים כולה, העיר כולה. והמורכבות וריבוי הפנים והשימוש המורכב במרכזי הערים של אנשים שונים היא בעצם ערובה להצלחתו של מקום. ולכן חזרתה של האקדמיה למרכז עיר זה אחד הדברים נדמה לי המרתקים ביותר שיכולים להיות לכל עיר. במסגרת הלימודים והמשימה שלקחה על עצמה בצלאל, הסטודנטים במקום מתעסקים לא מעט בסוגיות אורבניות ובשאלה כיצד מצופפים את העיר. התואר השני בעצם לקח על עצמו את כל נושא הציפוף וביקש לראות אותו לא בראייה של גיאוגרפים אלא בראייה אדריכלית חברתית ולראות איך ירושלים כבירה יכולה להצטופף. זה למעשה אזור קטמון ח'-ט', האלמנטים הלבנים זה כאילו זה השכונה שבונה את הגבול, העיר מגדילה את הגבול עם האלמנטים האפורים, כמו זה לדוגמה, והאלמנטים הלבנים זה הקצה שהשכונה בונה. ואם כבר בצלאל, שיעור קצר בהיסטוריה של האדריכלות הירושלמית. בנייתו של בניין הדואר המרכזי הסתיימה ב-1938. המבנה בנוי בסגנון מנדטורי אופייני המשתמש בשפה הצורנית של הסגנון הבינלאומי מחד, ובאלמנטים האופייניים לבנייה הירושלמית מאידך. בעוד שבקומה השלישית של בניין הדואר מנסים למצוא פתרונות להחייאת העיר, בקומה הראשונה והשנייה עומדים חללים ענקיים נטושים. שלום. שלום. אתה ניתן מי? חסם, אנחנו באנו לבצלאל, אבל פתאום בדרך... לא, בצלאל זה קומה ג', זה לא כאן. אז מה יש פה? לא, זה פעם היה כאן בית דפוס של הדואר, עכשיו הם מזכירים, רוצים להזכיר את זה. אז מי אתה, איך אתה... אני עובד דואר, שם. הדואר בעצם היה שכן כאן בבניין הזה, אבל העבירו את כל הבניין הנהלה הראשית בכניסה לעיר, אז רוב הדואר נמצא שם. עם הרבה האירוניה, הנכס ההיסטורי המוזנח נשקף הישר מלשכתו של ראש העירייה שהתחייב לסייע לאומנים הצעירים בבירה. אבל הסטודנטים שכבר הגיעו למתחם היו צריכים להילחם אפילו על חלקת האלוהים הקטנה, כשבמתחם דונמים בלתי מנוצלים. בהתחלה הובטחו לנו חללים שבהם נוכל להיות ולעבוד. לאחר מכן נכנסו פונקציות נוספות, הזכירו את החללים, ואנחנו התחלנו להיאבק על החלל שלנו. חלל קטן, אבל כל הסטודנטים עובדים פה עד שעות הבוקר. מה נראה לכם? ועוד עניין אחד לא כל כך שולי. במשך שעות הסתובבנו לנו בתוך הבניין בין גנרטורים הנמצאים בקומת הקרקע של משרד התקשורת בלב הבירה, שאף מאבטח לא בדק למעשינו.